שלום לכולם, פרשת חוקת תשפ"ד. לתודה והודיה להשם, סומכים רק על הקדוש ברוך הוא שיוציא אותנו מהפלונטר הזה. לזכות עם ישראל וכל כוחות הביטחון שלנו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. היום יום שלישי, יום ההילולה של הרבי מלובביץ'. תקציר פרשת חוקת. פרה אדומה מתארת מהטומאה החזקה ביותר, טומאת מת. מרים מתה בחודש ניסן במדבר צין, ואז אין מים, כי הבירה הייתה בזכות מרים. העם מתלונן, וכך מתחיל סיפור מי מריבה. משה מכה בסלע במקום לדבר אליו. העם יקבל מים, אבל מפסיד את המנהיגים שלו. משה ואהרון נענשים ולא ייכנסו לארץ המובטחת. במסע צריך גם פוליטיקה ויחסים בינלאומיים במדבר. משה מבקש אישור מעבר ממלך אדום שמסרב ומאיים באימות צבאי. משה נמנע מאימות צבאי, עושה מעקף דרך חור ההר, לשם אהרון עולה, מעביר לבנו אלעזר את תפקיד הכהן הגדול, ומת מיתת נשיקה. 30 ימי אבל של כלל ישראל. דמיינו את אבלו של משה רבנו על מות אחי האוהב והאהוב, וכנראה האדם הקרוב ביותר אליו רוב חייו. אהרון נפטר, וענני הכבוד שהגינו על עם ישראל בזכותו נעלמים, ולכן הכנעני פתאום מבחין במחנה ישראל העצום, ויוצא להילחם בנו. עם ישראל לוקח על עצמו קבלות טובות, והכנעני מפסיד. בהמשך המסע בשביל עוקף אדום, העם מתלונן ומקטר שוב על הדרך, על המים ועל המן. מגיפת הקיטורים הופכת למגיפה פיזית, אין הגנה מענני הכבוד המגינים, אהרון הרי כבר מת, ונחשים הורגים עם רב. העם מבין שטעה, משה מתפלל, והעם ניצל בזכותו שוב באמצעות פטנט חדש, נחש נחושת על נס, שעוזר לעם להסתכל כלפי מעלה ולא כלפי מטה במרכאות. עוברים עוד כמה מסעות, שרים שירת עלי באר, ברוך השם עם ישראל יודע גם לשיר ולהודות ולא רק להתלונן. מנסים לבקש אישור מעבר מסיחון מלך האמורי, שוב לא הולך בצורה מנומסת, אז הולכים, לא לפני שמכים את סיחון וכובשים חלקים מארצו, וגם הפעם משל דמוי שיר שמטרתו דומה, הודעה על הניצחון וההצלה. בסוף עוג מלך הבשן הענק יוצא להילחם בנו, מפחיד, אבל השם איתנו ברוך השם, כמו תמיד, ועוג מת. בסוף הפרשה חניה בערבות מואב, נקודה למחשבה. בפרשה אנו מתבשרים שמרים ואהרון מתים, מאוד מצער, מוות נושא רגיש מאוד. האם יש משהו טוב במוות? תשובה שלא תמיד מנחמת, תשובות למעשה, אבל יכולות לעזור לחלק מהאנשים בסוף. מטבע לשון או פתגם מהפרשה. יוצא לפעמים שאנחנו מרגישים שאנחנו מדברים עם הקיר. האם המקור לזה נמצא בפרשה שלנו? אני מתכוון לפסוק, ודיברתם אל הסלע. מנבואות אחרית הימים בפרשה, אתבהב בסופה. כותב אור החיים הקדוש שיש מקומות שנשארו לעם ישראל לקבל בימות המשיח, למשל גבול מואב, והוא אחד משלושת הנשארים לנו לנחול אותם, שהם הקיני, הכניזי והקדמוני. אז למי שהפריע כמוני, שהירדנים מפריעים ליהודים לעלות להר הבית, להר ציון, לאור ההר שנמצא בירדן לקבר אהרון הכהן, תזכרו שהם זמניים, בקרוב, עכשיו בעזרת השם, העם ישראל יקבל אותם בצורה מלאה. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, מריבה. למה נענשו משה ואהרון על זה? ישנם הרבה פירושים. אני לומד מזה ענווה. לא כל אנו מבינים, צריך להכיר בזה, להבין ולהפנים את זה, ולהודות על זה ובזה. אולי כל הפירושים לא מגלים לנו את כל מה שבאמת קרה שם. אבן עזרא כותב שיש כאן סוד שהוא מגלה בצורה מרומזת, ואני מצטט. והפירוש הנכון בעיניי, אגלנו ברמיזות. דע, כי כאשר ידע החלק את הכל, ידבק בכל, ויחדש בכל אותות ומופתים וכו'. גם ידרש קדמוננו ז"ל וכו', ורמזו זה הסוד. מוזמנים לקרוא את כל דבריו במקור, פרק כ', פסוק ח', חומר מרתק ועמוק מאוד למחשבה. פסוק מהפרשה עם טוויסט, שמעו נא המורים. מורים, שמעו נא את תלמידיכם. החומר הלימודי שלכם חשוב, אבל לעתים צריך באמת להקשיב לתלמיד ורגשותיו. שמעו נא המורים. מספיק ולו גם אם רק מורה אחד, ואפילו רק אם תלמיד אחד יבין ויפנים זאת, יקשיב לתלמיד ברגע הנכון, ישמע אותו באמת, דיינו.
טיפים לשולחן שבת. טיפ ראשון, ותמות שם מרים. כותב אור החיים הקדוש שהמילה שם לכאורה לא נחוצה, ואומרת בעצם ששם היא מתה, אבל במקום אחר היא נמצאת יחד עם הצדיקים. ואני מצטט שוב, כי הצדיקים דומים לפני הקדוש ברוך הוא למרגליות המונחים בארגז, כשהוא חפץ באחת מהם הוא מוציאה מהארגז וקובעה בתכשיט אחד מתכשיטיו. ברור לי שלא באמת הבנתי, אבל מעניין. טיפ שני, ונירם אבד. ניר במילון הוא שדה שנחרש וכדומה. כאן הוא מופיע כאפשרות ראשונה מלכות, עול, ממשלת איש, כך מביא רש"י. נכדו של רש"י מביא פירוש אחר, שניר הוא לשון השלכה, לזרוק אותם ממקומם, נכדו הרשב"ם. אפשרות שלישית של דעת זקנים מבעלי התוספות היא שניר היא לשון יורש. מעניין לדעת שפירוש רש"י ודעת זקנים מתבסס ממש על אותו פסוק, וכל אחד לומד אותו קצת אחרת, אחד מלשון ירושה, והאחר לשון מלכות וכו'. תשובה לנקודה למחשבה. מרים ואהרון מתים, מה יכול לצאת טוב ממוות? יש אנשים שהופכים את העולם שלהם, והעולם בכלל, ומנציחים את יקיריהם בצורות שונות. חסד וכדומה ומביאים הרבה טוב לעולם. אחת הסיבות שאדם הולך לניחום אבלים, גם לנחם כמובן, אבל גם כדי לתת לו הזדמנות לחשוב על חייו שלו, מטרתו והתנהלותו בחיים. חז"ל מגלים לנו שהקדוש ברוך הוא נותן כוח מיוחד למשפחתו של הנפטר להתמודד עם הצער העצום. לכן, דרך אגב, לא התנחם יעקב אבינו על מותו של יוסף הצדיק, שיום פטירתו, דרך אגב, חל ביום ראשון השבוע, לפני יומיים, ראש חודש תמוז, מכיוון שלא קיבל את הכוחות הללו מהקדוש ברוך הוא, כי יוסף לא באמת מת. לסיכום, מוות יכול להיות מקפצה, שיכולה גם להיות כואבת מאוד, לנקודת התחלה חדשה ולדברים טובים לאדם וסביבתו. נקודה חשובה נוספת, אומרים חז"ל שהמיטה מכפרת לאדם עצמו לצורך תיקון נשמתו, ולעיתים מכפרת מיטתו אף למעגלים נרחבים יותר, כגון צדיק שמיטתו כפרה לכלל ישראל. אני ממליץ לכם לראות גם או לשמוע את הנקודות למחשבה של שנה שעברה תשפ"ג, מצורף קישור בסוף. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.